שלום לכולם, היום אנחנו נעשה יוגה לפרשת קורח. נתחיל לספר קצת על הכהנים. כהנים דואגים לקורבנות, וכשבן אדם רצה להביא קורבן, יש לו כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה זה להביא בהמה גדולה, בהמה גסה, כמו פרה לדוגמה. אז בואו נעשה את תנוחת הפרה, ונגיד אפשרות שנייה זה בהמה דקה, חיה קצת יותר קטנה אבל גם גדולה, כמו כבש, כמו גדי. אז בואו נרים את הבטן, נכופף את הגב, נוריד את הראש ונעשה נחזור לפרה, נעשה חזרה למעלה, חזרה לפרה. אז אלו האפשרויות של בהמות. אבל מי שלא יכול להביא בהמה, יכול להביא ציפור. אז בואו נעבור לתנוחת הציפור. נעמוד על רגל אחת, נתכופף קדימה, ועם הידיים כמו כתפיים, נעוף כמו ציפור. מי שנופל לא נורא, שיעבור לרגל השנייה, ומי שלא יכול גם לקפוץ, ולעבור לרגל השנייה. יופי. עכשיו תשבו על הברכיים, ועוד דרך שלנו בשביל לעשות את המקור של הציפור, זה לשים יד על כתף שמאל, יד על כתף ימין, ולפתוח. צד שני נעביר קודם יד ימין מעל, אז יד שמאל מתחת, מעולה. היו גם אנשים שלא יכלו להביא לא בהמה ולא ציפור, והם הביאו משהו שקוראים לו מנחה. מנחה זה מהצומח. רוב המנחות היו מסולת, שזה קצת כמו קמח. אז בואו נשב, וניקח מהארון, נסתובב הצידה, נפתח מהארון, ונוציא משם סולת או קמח, ונשפוך לקערה. נתפתה לכיוון השני, ונוציא מהארון שמן, נשפוך גם לתוך הקערה, ואז היו כמה סוגי מנחות. קודם נבלול קצת את השמן, את הקמח, ביחד נערבב אותו, יופי. היו מנחות שזה היה מספיק, אבל היו מנחות שהיו גם מכניסים לתנור. אז בואו ניקח ונכניס לתנור, ונוציא חזרה. היו כאלה שהיו מתגנים על מחבת. אז בואו נעשה ידיים כמו מחבת, ונהפוך, ונהפוך, נהפוך, ונהפוך. מעולה. הדבר האחרון שנעשה עם המנחה, מי שהיה מביא, מחזיק אותו בסוג של קערה, היה מגיע כהן, ומעלה את הקערה למעלה, ומוריד אותו למטה, בכל כיוון. אז עשינו קדימה, עכשיו נעשה לצד שמאל, נרים למעלה ונוריד למטה, עכשיו מאחורה, בואו נעלה למעלה ונוריד למטה, וגם לצד ימין, נרים למעלה ונוריד למטה. אחר כך היו צריכים לעלות למזבח. המזבח היה נורא גבוה, אז איך היו עולים? לא היה סולם, לא היה מדרגות, היה סוג של רמפה ארוכה כזאת, שזה קצת כמו מגלשה. אז בואו נעשה את תנוחת המגלשה, נעלה על הידיים, ונשים רגליים ישרות. זה תנוחת המגלשה. אז על המגלשה הכהן היה עולה, אז בואו ניקח כמה צעדים, יופי, ואז הוא היה מגיע למעלה, ולפעמים היה צריך להדליק את האש בבוקר. אז בואו ניקח רגל אחד, כאילו קופסת גפרורים, נוציא גפרור, ננסה שוב, כי הפעם לא נדלק. אצלי לא נדלק מפה, אז בואו נעשה את הרגל השנייה, ניקח את הרגל השנייה, ניקח גפרור, עוד פעם ננסה, יופי, נדלק. ככה היה אפשר להדליק את האש על המזבח. מעולה. אז זה הכהנים. ובפרשה שלנו קורח, ועוד כמה אנשים באו למשה רבנו ואהרון ואמרו, אנחנו גם רוצים להיות כהנים, אנחנו גם רוצים להיות מנהיגים,
ומשה אמר כל הכבוד, זה באמת בקשה יפה. אבל הסיבה שהשם בחר באהרון, זה להיות כהן, זה בגלל שהוא אוהב שלום קודם כל. אז בואו נעשה את תנוחת הלב. אוהב שלום. הוא גם היה רודף שלום, כל הזמן ניסה להשיג שלום. אז בואו קצת נעוץ במקום, כאילו אנחנו רודפים אחרי השלום. ועוד דבר שהוא היה עושה, זה אם הוא היה רואה ששתי אנשים רבים, הוא היה הולך לאחד, אומר לו, קח רגע נשימה עמוקה. אז הוא היה לוקח נשימה עמוקה. ואהרון היה אומר לו, החבר שלך לא רוצה לריב איתך, אולי תשלימו. ואז הוא היה הולך לחבר השני ואומר לו, קח נשימה עמוקה, והיה נושם. אהרון היה אומר לו, החבר שלך לא רוצה לריב, הוא רוצה להשלים איתך. אז החברים היו נפגשים, ואף אחד כבר לא היה כועס, הם יוכלו לחבק אחד את השני. אז בואו ניתן לעצמנו חיבוק חזק. אז זה מה שמשה אמר לקורח, זה הסיבה שהשם בחר באהרון. אבל קורח לא באמת היה מעניין אותו, הוא סתם רצה להתלונן. אז הוא אמר למשה, לא רוצה. ואז עם הכתף השנייה, לא רוצה. ואז עם שתי הכתפיים, לא רוצה. ואז שוב עם הכתף הראשון, לא רוצה. עם הכתף השנייה, לא רוצה. ואז עם שתי הכתפיים, לא רוצה. הוא סתם בא להתלונן. ומשה הבין שהוא לא יצליח לשכנע אותו, אז הוא הלך לעוד שתי אנשים שקוראים להם דתן ואבירם. ומשה הלך לאוהל שלהם. בואו נעשה את תנוחת האוהל, נעשה פיסוק גדול ברגליים, נרים ידיים מעל הראש. אז משה הגיע לאוהל שלהם ופתח את הדלת, אז נתכופף קדימה, כאילו אנחנו מסתכלים בדלת של האוהל, והוא אמר להם, דתן ואבירם, למה אתם עצובים? למה אתם מתלוננים? והם ענו לו, אז נעלה חזרה למעלה, אנחנו גם רוצים להיות כהנים. ואז משה אמר להם, אבל השם בחר באהרון. ואז הם אמרו, נו, אבל זה לא פייר. ואז משה אמר, אבל אהרון הוא צדיק, ובגלל זה השם בחר בו. ואז נדב ודותן ואבירם קצת התלוננו, ודיברו לא יפה והתחצפו. אז משה הבין שאין לו מה לחפש שם. אחר כך התאספו כל ישראל המחנה. משה אמר להם, תראו איזה עונש הם הולכים לקבל, קורח וכל עדתו. ופתאום התחיל להישמע קול מוזר. שהיה משהו כזה, תצטרפו אליי לקול הזה. לאט לאט נהיה יותר ויותר חזק. ופתאום האדמה גם התחילה קצת לרעוד. אז תזיזו קצת הרגליים. יותר ויותר חזק, ועכשיו כל הגוף כבר רעד. תזיזו את כל הגוף. ואז פתאום, וואו, תקפצו הצידה. נפתח חור ענק באדמה, ונפלו פנימה קורח וכל עדתו. נפלו לתוך הבור. אז בואו נציץ לתוך הבור. וואו, איזה בור גדול. ואז פתאום, קפוץ חזרה למזרן, הבור נסגר. אז בואו נתחיל לדרוך קצת בזהירות, שלא ייפתח האדמה. נעשה לאט לאט נדרוך על המזרן, קצת קדימה, קצת אחורה. יופי, נראה שהאדמה באמת נסגר כמו שצריך. ומספרים שמאז באותו מקום, אם נתכופף על הרצפה בראש חודש, ונצמיד את הלשון, את האוזן לרצפה, ונקשיב טוב טוב, אפשר לשמוע קול שאומר, משה אמת, ותורתו אמת.
כי מאז קורח ועדתו נמצאים עמוק באדמה. אז בואו נקשיב שוב. משה אמת, תורתו אמת. יופי. אז זה מה שקרה לקורח ועדתו. אבל אמרנו שזו באמת שאלה טובה. באמת, איך אנחנו יכולים לדעת שהשם בחר בשבט לוי, במשה ואהרון? אז משה אמר, בואו נאסוף מישהו מכל שבט, נציג מכל שבט, והוא יביא מטה. אז קודם הגיע נציג משבט ראובן, אז משה אמר לו, בוא, והוא אמר, הנה אני פה. אז הוא אמר לו, תביא את המקל שלך. אז הוא התכופף על הרצפה ושם מקל. עושה את תנוחת הקרש, שזה כמו מקל, ונשים את הקרש ככה כמה ימים. אם בסוף הקרש מפריח פרחים, נדע שהשם בחר בשבט הזה. אז נחזור לעמידה, וחיכו כמה ימים, ובאמת לקרש של ראובן לא קרה כלום. ואותו דבר קרה בדיוק עם צוות שמעון. הוא אמר, איפה צוות שמעון? הוא אמר, הנה הנציג של שבט שמעון. ואז הוא התכופף, שם את המקל שלו, ואחרי כמה ימים לא קרה כלום. ואותו דבר עם שבט יהודה. הוא אמר, הנה אני, בוא נעשה את זה עכשיו מהר. יהודה אמר, הנה אני, ושם את הקרש, לקפוץ אחורה, אבל לא קרה כלום. אז נחזור. שבט יששכר, הנה אני, נרד למטה, קרש, אבל לא קרה כלום. נחזור קדימה, וככה עם כל השבטים. אז בואו נעשה ככה עוד 6 פעמים מהר. הנה אני, קרש, לא קרה כלום. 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 ואחרון, הנה אני, קרש, ולא קרה כלום. חוץ משבט לוי, שהוא שם גם את הקרש שלו. אז כשחזרו, ראו שעל הקרש, על המקל, פרח פרח. אז בואו נעשה את תנוחת הפרח, נרים רגליים למעלה, נצמיד ביחד את כפות הידיים, נעביר אותם מתחת לרגליים, וזה תנוחת הפרח. בואו נריח אותו. המקל ששבט לוי הביאו, היה מקל של עץ שקדיה, ובאמת פרחו עליו פרחים של שקדיה שמאוד יפים, וגם היו שם אפילו שקדים קטנים. בואו נשכב כולנו על הגב. בסוף השיעור ניקח נשימה עמוקה, ועוד נשימה עמוקה, מעולה. אז מה למדנו בפרשה? למדנו על קורח והעדה שלו שהתלוננו, כי הם גם רצו תפקיד מיוחד. אבל למדנו שהסיבה שמשה ואהרון קיבלו את התפקידים המיוחדים שלהם, זה בגלל שהם היו אנשים מאוד מיוחדים, והשם בחר בהם. ואחר כך אנשים רצו לדעת למה הם לא יכולים לקבל את התפקידים האלה, והם שאלו בצורה יפה. הבנו שמי שמבקש ושואל בצורה לא יפה, ושהוא לא באמת רוצה לדעת את התשובה, הוא סתם מתלונן, אז השם מעניש אותם. מי ששואל בצורה יפה וטובה, מקבל תשובה. תודה רבה שהצטרפתם כאן ליוגה בהר החרמון, ונקווה לבשורות טובות ולהרבה שמחה. ותזכרו, כל פעם שיש אזעקה או משהו מפחיד, אתם יכולים לקחת נשימה עמוקה
ולהגיד, הכל בסדר, להתראות.